כולם מבקשים קריות ואני כבר אגיד, שישב על הרחפה. זה מה שאני רוצה, זה מה שהוא ייתן לי. תביאו איזה מספיק, זהו, לא נשתה כזה. יש כיסא כזה, מיכל, אתה רוצה? לא, אני יושבת כאן, זהו, מספיק עם הקריות. אני אשב על הרצפה וזהו. אוקיי. אז עכשיו אנחנו ככה עוברים לנושא ההוא עלינו על כולנו, כולנו כבר שמענו, לעצם הזנף. קודם כל, למה אנחנו צריכים בכלל עצם הזנף בגוף? למי יש רעיונות? אולי זה סתם רודימנט כזה, כי אותנו בבית הספר נמדו שזה רודימנט, שזה חלק מיותר. כמו אפנדיצית, זה סתם תקוע. זה שריות מיקי משהיינו פעם קוף או משהו בזה? זה הקוף אבל אין זנב. ככה מן הזנב. בטח זנב לא זנב. בטח, ארוך איך הוא נצפה להם. בטח, ארוך איך הוא נצפה להם. יש כל מיני קופים. יש כל מיני קופים. יש כל מיני קופים. לשמפנזה יש מבנה השלד בדיוק כמו שלנו, עם העצם הזנב בפנים. נכון, אין להם זנב בגלל זה. שהם פוסק כמו שזה לדם. בפנים יש. מוצא כזה. באמת נעלה שבלי עצם הזנב, יש מצבים כאלה של אדם נשבר עצם הזנב, חותכים אותו ופשוט מוציאים אותו. לגמרי. כי אין שם קצוות עצבים עליו, אין אפילו שרירים עליו, יש רק גידים. מוציאים אותו. אבל זה עצם, לא? הוא כואב. העצם הזנב לא כואב. כואבות רקמות סביבו בגלל המתח בתחיסה. תראי, יש שם רגישות, יש עיצבוב קטן. אבל לא העצבים כמו שבעמוד השדרה, כי בעמוד השדרה יש ממש את העצבים שיוצאים ממנו. חבלים. אז יש כאלה מצבים שפשוט מוציאים את עצם הזנב, ואז מתחילות צרות. ואז אגיד לכם למה. מי שככה קצת מכיר את הרקע ההינדי, ההודי, יודע שקונדליני, האנרגיה של החיים, של הבריאה, של היצירה, של המין, של הכל. איפה היא נמצאת? היא נמצאת בתוך העצם הזנף, בקפסולה של עצם הזנף. עודים חכמים. מקבילה לצ'קרטיבין. עודים חכמים, הם לא סתם שמו אותה לשם. מה? קונדליני? לא. קונדליני נמצאת פה. אוקיי. ממש בקצה, בסוף? ממש. פה, כן. זה הקפסולה של הקונדליני, זה היסוד, זה הצ'קרת האדמה. והחלק האחרון שאפשר בעצם לגעת בו, בעצם הזנב, הקונדליני? בדיוק. אז עכשיו... מה? המול הדר? כן, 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 המול הדר. אז עכשיו, תסתכלו על התמונה שאתם רואים שם. תסתכלו על התמונה ותשימו לב. תראו את זה, פה זה עצם הזנב. הלבן הזה זה גיד. הקצה שלו מתחבר לעצם הזנב. מפה עד למעלה. זה כמו חבל שמחבר את כל החוליות אחד לשנייה. וכל זה מחובר לעצם הזנב. זה עכשיו, גיד שמתחבר? זה גיד שמתחבר. אפילו אם יש, אני לא זוכרת, אני לא חושבת שזה, אני צריכה לספור את השמות, כי במה שהיא מסבירה לי מטופל, אני לא אומרת לו את השמות הלטיניות, זה לא מעניין אותו. מעניין לראות מה זה עושה. זה מסבור בעצם הזנב עד לקודקוד. כן. הוא הולך לכל אורך עמוד השדרה? הנה, רואים אותו פה מצוין. זה מתחיל מלמטה. אתם רואים שם באמצע עמוד השדרה? כן. ויש כזה כמו חבל, ארוך, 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 שהולך עד למעלה. זה על החוליות מתחבר? זה על החוליות מתחבר. מבחוץ לזיזים של החוליות. אני מכירה אותו, כן. כן, זה מה שמרגישים אותו, שממשמשים את זה. אני מכירה אותו. אני מכירה אותו. אתמול שיחקתי לה איתו אצלך. זה זה. תראו, זה עמוד השדרה.
כן, זה רק חלק שלו, זה חלק העליון שלו. אז הגיד הזה הולך על הזיזים. ממש מרגישים אותו. ככה. אצל אנשים רזים ממש מרגישים את זה. כן. אוקיי? תכון, זה אנשים שבולטת להם, העמוד שלה. לא, אצל לא מרגישים כי המבנה שלו. אז עכשיו תחשבו שנייה. איך בנוי, אני רוצה שאתם תשתקו. אני רוצה שאולה תשב פה לידי, כי אחרת זה לא נגמר. הפטפוטים האלו? כן, אולה, תלמידה אסורה. בואי, שבי פה. לא, זה לא יהיה לך. שבי פה, שבי פה, זה ילך מצוין. בואי, בואי, בואי. אז כי כיסא, בואי, שבי פה. שימי לי לך, באמת. זה רעיון נהדר. יופי, זהו, ככה. טוב מאוד. אז עכשיו תסתכלו. זה המבנה של העץ המזנה. זה המבנה של העץ המזנה. יש לנו את סקרום, ולסקרום, איפה שכתוב קוקסיקס, זה ארבע עצמות, יש אנשים שזה רק שלוש עצמות, יש אנשים שזה חמש עצמות, שעצמות האלו, ככה, שעצמות האלו הן בנויות כמו אצבע, בדיוק כמו אצבע. וגם כל הקונסטרוקציה הזאת היא גם גמישה כמו אצבע, היא יכולה לעשות ככה. והיא גם צריכה לעשות ככה. ההבדל בין עצם הזנב ואצבע, שעל האצבע יש שרירים, ובתוך השרירים עוברים עצבים, ואז אני ברצון שלי יכולה לעשות ככה. בעצם הזנב אין עצבים, סליחה, אין שרירים. הנה, תראו. אז מה גם יש בה בעצם? השרירים יותר גמישים? לא. מה שיוצר גמישות זה מפרקים. מה שיוצר יכולת להזיז זה שריר. מה שמחזיק שלא יתפרק זה הגידים. אוקיי? אז גידים ורצועות. אתם יודעים, גיד מחבר בין שריר ועצם ורצועה בין עצם ועצם. כן? גידים ורצועות הם כמו חבלים. הם לא יכולים למתח. אין להם גמישות כמעט, מאוד מאוד קטנה. שרירים הם כמו גומי, הם יכולים להימתח הרבה. בתוך הגידים לא עוברים כלי דם. בתוך השרירים כן עוברים כלי דם ועצבים. אז כמו שאתם רואים בתמונה הזאת, העצם הזנב, זה, הוא ממש עטוף. בגידים של האגן, ממש עטוף, אין פה שרירים, אבל יש פה מלא גידים. והגידים האלו מתחברים לכל מיני שרירים שיש שם בכל המבנה של השלד. אז לכן אנחנו מרצוננו לא יכולים להזיז את עצם הזנב. אבל כשאנחנו מתיישבים, עצם הזנב עובד כמו קפיץ. הוא מאפשר לנו לקום. כי תראו מה קורה. כשאנחנו יושבים על הטוסיק, בצורה כזאת, למשל, קצת רפויה, הלחץ הוא ממש לעצם הזנב, מהלחץ הוא מתקפל פנימה לכיוון הבטן, וגורם לנו לעשות גב עגול. תנסו לשבת ככה על הזנב וליישר גב, בלתי אפשרי. על הזנב. ממש לזמן, ולאשר גב, אי אפשר. כאילו לא לעצמוד ישיבה. אי אפשר, נכון? אז הישיבה בכיסאות שהם נוחים, בקורסאות, בכל מיני מקומות כאלו, גורמות לנו לקיפ... אי אפשר. לא הייתי ישר. אז זו הסיבה שאת עושה פה את החור ואנחנו יושבים ש... נכון. כן, אני גם חייבת להרגיש שאי אפשר. אז תשבי על עצם הזה. תשבי עליה, אני בעצם יושבת על עצם. לא, לא, זה צריך להיות יותר כיפוף. אנחנו חושבים על עצמות השבילה. כן, אני יושבת על עצם זה, אנחנו חושבים על עצמך. אני גם שאני לא יושבת. אני גם שאני לא יושבת. אני בדיוק עליה. איך אני יודעת שאני בדיוק עליה? עכשיו את בדיוק עליה. כן, רואים. כן, אופציה אחרת. אוקיי, כל המשקל אחורה. יפה. לא. תשאירי טוסיק על המיטה ורק את ה... אה, כן, אוקיי. אה, אי אפשר.
כי גם הבטן לא נותנת, הרי בשביל להתיישר את צריכה להכניס את הבטן, נכון? אז זה בלתי אפשרי, כי לא אמורים לשבת שם, נכון. כי זה נער, התקפל פנימה, ועכשיו תראו, בציביליזציה שלנו, כיסאות באוטו הם כאלו שאנחנו נשב על עצם הזנב, כיסאות נוח הם כאלו שנשב על עצם הזנב, קורסאות, ספות הם כאלו שנשב על עצם הזנב, ואפילו בבתי ספר הכיסאות הם כבר לא ישרות. נכון. ישרים, ישרות. ישרים. הכיסאות הם כבר לא ישרים. הם כבר גם בשיפוע אחורה. כאילו שיהיה נוח. אבל בעצם מה... כאילו זה לא נוח בטח? כאילו זה גורם לה... את עכשיו ניסית לשבת. ברגע שהכיסא הולך אחורה, ואז את באופן אוטומטי מתיישרת על עצם הזנב, את לא מסוגלת ליישר את הגב. הריאות נסגרות. את כל הזמן ככה, יש עומס בכתפיים, יש עומס בצוואר, יש עומס בכל מקום, אי אפשר להתיישר בצורה כזאת. בטח. והישיבה הנכונה בעצם היא על עצמות הישיבה או משהו? נכון, בגלל זה נקראות עצמאות הישיבה. אם יושבים על הקצה של הכיסא. אז רגע, אז רגע. זה מצוין. זה מצוין, צריך לשבת. ככה ברוסים מלמדים, כמו שאתה מנגן על פסנתר, ככה תשב על כיסא בקצה, ואז אתה לא יכול לא להתיישר, כי אז אתה נופל. אני כל הזמן יושבת פה, ואז גם קל... ואז גם קל לקום. הרבה פעמים מגיעים אליי אנשים מבוגרים, שאומרים, בנות, כשאני מדברת, אני לא רוצה לצעוק. זה לא נכון. אתם באתם לפה לדעת ולשמוע ממני משהו, נכון? כי מה שאתם אומרות, אתם יודעות. מה שאני אומרת, אתם לא יודעות. אז בבקשה, לכבד. בהרבה פעמים מגיעים אליי אנשים מבוגרים שאומרים, אני לא יכול לקום מהכיסא. אז אני מבקשת ממנו לשבת, והוא יושב בצורה כזאת, בצורה כזאת, בלי עזרה של הידיים, באמת, אי אפשר לקום מהכיסא. ואז נדברת לבן אדם, אוקיי, תשב על הקצה של הכיסא, עכשיו תקום, אומר, אוי! אנשים שכחו איך להתנהל בתוך הגוף שלהם. אז התפקיד של עצם הזנב, כשאנחנו יושבים לא נכון, לאפשר לנו להתיישר. הוא כמו קפיץ, מרים אותנו. זה תפקיד ראשון. ברור? איך? ולמה? לא, אני לא כל כך הבנתי. אוקיי, עכשיו אני רואה שאת יושבת, סליחה, את מקודם הדגמת על הקצה של הכיסא וקמת מהר. עכשיו את נכנסת פנימה, אז מה נכון? אני יושבת על הרגל שלי, אני יושבת מאוד זקוף. אז את אומרת שבתוך הכיסא, על המשענת, אסור לשבת? אסור לשבת. אוקיי. ואם אני שמה כזה דבר, אז זה בסדר? אז זה בסדר, נכון. כי כזה דבר לא יאפשר לך לשבת ככה. הוא יגרום לך לשבת זקוף, כי זנב נשאר באוויר. אוקיי? זהו, אז אם את לא הבנת איך זה הקפיץ הזה עובד, בואו תראו את המבנה של עמוד השדרה. אוקיי? המבנה של עמוד השדרה הכי מזכיר לנו מה? קשת. החץ וקשת, כן? עכשיו תדמיינו, אם אני יוצרת לחץ מלמטה, מצד של עצם זנב, כל הקשת הזאת נעשית יותר כאורה, אז הלחץ הזה הוא כאילו מקפיץ אותי למעלה, הוא גורם לי לקום. אז עצם הזנב הוא כמו קפיץ ברגע שהוא בריא, הוא צריך לה, הוא עוזר לנו לקום. חוץ מזה, כשאנחנו מתכופפים קדימה, בתנוחה כזאת, עצם הזנב הולך גם קדימה, והוא זה שמאפשר לנו להתיישר. כן? את ה... נו, אם זה עמוד השדרה, כן? וזה עצם הזנב, התנועה היא כזאת, ואז הוא מושך את הגיד הזה למטה, ומאפשר לנו להתיישר. אם אתם רוצות לנסות, אז לא עכשיו בבית, תשימו יד על עצם הזנב, ותתכופפו למטה. אתם תרגישו איך כל האזור הזה הולך קדימה. בדיוק. הולך לפה, לכיוון הבטן. ולכן אנחנו יכולות להתיישר חופשי. אז מי שלא מוצאים לדעת... כשחותכים לבן אדם עצם הזנב, הוא חווה כל הזמן כאבים בגב, חולשה נוראית, כי הקפיץ הזה לא קיים. אז
התפקיד הראשון, מי שלא רשם תרשמו, התפקיד הראשון של עצם הזנב זה קפיץ שמאפשר לנו להתיישר. אוקיי? ונקום מישיבה. אני מניחה, לפי מה שאת אומרת, ששוב, אם היינו, אם הכיסאות היו בנויים בבתי הספר כמו שצריך, ככה שלא נשב על עצם הזנב, בעצם כל רמת הריכוז הייתה משתנה, כל הערנות הייתה משתנה. החמצן היה מגיע למקומות שהוא... זה מה שדיברנו עליו, בדיוק. עכשיו, הכיסא הכי נכון זה רצפה. כיסא, שימו לב, ילדים קטנים צריך ממש בכוח לחנך אותם לשבת על הכיסא. זה מטורף, זה לא נוח, כל הזמן מנסים לשבת שם הרגליים. אבל הרצפה זה קשה בדיוק כמו כיסא. אבל ברצפה את יכולה לשבת ככה. אבל אם כואב לי ככה. בצורה כזאת. כואב לך ככה כי מילדות את לא התרגלת לשבת בצורה כזאת. או ככה, גם ככה, אפילו על כרית כואב. כי בילדות את לא התרגלת לשבת בצורה כזאת. אם מילדות מלמדים את הילד, או במזרח, תראו כמה הם גמישים, זה מטורף. אנשים מאוד מבוגרים, מאוד גמישים. כי מילדות הם ישנים על הרצפה, הם יושבים על האסלה, כאילו בור קריאה, כן, בקריאה, והם יושבים לרוב, בעיקר בבית הספר, אלו שולחים לבית הספר, הם יושבים ככה. עכשיו יש שם, אפשר לראות בהודו שמסתובבים, אפשר לראות מיד מי נוצרי ומי הינדי. הנוצרים יושבים בכיתות בבית הספר? לא, גם הינדים יושבים בכיתות בבית הספר, רק נוצרים יושבים כמו אירופאים. הם יושבים על הכיסא. ואז אפשר לראות את הילדים האלו הולכים ככה. והם גם ישנים על המזרונים. הולכים ככה. ההינדים, הם יושבים ככה, כל השולחן שלהם זה רק פלטה כזאת של העץ, הם שמים פה ועל זה כותבים ועל זה קוראים, ואין שום בעיה. זה בריאות של האגן, זה בריאות של הברכיים, זה בריאות של הפרסוליים, אין להם דחורים, אין להם שום בעיה, הכל בסדר באגן. ישיבה נכונה ושכיבה נכונה זה מה ששומר לנו על השלד. סך הכל טבע הוא מאוד חכם. אז ישיבה נכונה זה ישיבה על העצמות ישיבה. בגלל זה הן נקראות ככה. Okay? יש עוד משהו שעצם הזנף עושה לנו. לעצם הזנף מתחברות, זה מקדימה, אוקיי? Okay? רואים פה את הפוביס, כן? לעצם הזנף מתחברות כל הגידים של פנים של האגן שלה. והגידים האלו מחזיקים את השרירים שמחזיקים את כל האיברים הפנימיים. רחם, שלפוחית השתן, כל הקישקה, אוקיי? Okay? עכשיו, אם עצם הזנב נפגע ומתקפל פנימה מאיזושהי תאונה, זאת אומרת, קרה כזה, רגע, קרה כזה דבר, כמו שבאדום, אוקיי? Okay? ואדם נפל, למשל, קיבל מכה בעצם הזנב, בעצם הזנב חווה פריקה, בדיוק כמו שקרסול חווה פריקה. אז עצם הזנב התפרק פנימה, ומכיוון שאנחנו לא טיפלנו בו לא, האמצעי, האדום. ומכיוון שאנחנו לא טיפלנו בו ולא השארנו אותו, וגם לא אפשרנו לו להתיישר, כי אנחנו לא יושבים נכון על האסלה, וכי אנחנו יושבים כל הזמן על הכיסאות באוטו ומול טלוויזיה, אז הוא נשאר פרוק. ואז מה שקרה, כתוצאה מכך, כל האזור הזה נעשה כאור, ככה, נכון? נכון. דווקא ככה? בטח. כי זה החוצה, אוקיי, אוקיי, כן. וכל האיברים בבטן התחתונה השתחררו. רגע, אז בעצם הזנב נעשה החוצה, במקום להיות ככה, זה עצם הזנב. אם מקבלים מכה, הוא מתקפל פנימה. ואז פה הוא יוצא לך כיעור. זאת אומרת, כל מי שעם כיעור, סביר להניח שעצם הזנב נפגע. בדיוק. אבל אם הוא נכנס פנימה, אז למה זה לא מושך את הכל? בבקשה, בואי תראי את העמוד השדרה. כי מבנה טבעי של העמוד השדרה, כיעור פנימי. נכון.
אז אם עצם הזנב נכנס פנימה, זה דוחס את מה שקיים. למה? זה דוחס החוצה, את מה שקיים. זה לא דוחס החוצה. תסתכלו לזה. תסתכלו לזה. בנות, מי ששאלה שאלה, תסתכלי. מפה הולך הגיד, אוקיי? ככה. אם עצם הזנב נכנס פנימה, כל מה שיש נדחס. כן, אוקיי, אז מגדיל את ה... פה יהיה כיעור לכאן, פה יהיה כימור לכאן. זאת אומרת, זה לא הכיפוף של מה שעושה, מגדיל את הכיעור, אלא הלחץ מלמעלה. נכון. הוא דוחס את כל העמוד השדרה. ואז כל מה שכיעור נעשה עוד יותר כיעור, כל מה שכימור נעשה עוד יותר כיעור. אוקיי? טוב. עמוד השדרה הוא גם כמו קפיץ? בטח. אז אפשר לתאר באמת קפיץ אם לוקחים אותו ואם לוחצים אותו מלמטה כי הוא מקבל מכה, אז הוא לא יתחיל לשנות את זה, הוא פשוט ידגיש את כל הדברים הטבעיים שיש, כל המבנה שלו ילך וידחס. נכון, אוקיי. אז לכן, מאחורה נוצר קיעור, מקדימה, בבטן התחתונה, שרירים נחלשים כי המתח של הגידים יורד. אני לא סתם, יש לי פה את התמונה הזאת של הספינה. חשבתי על הצ'ופצ'יק הזה מאחורה. זהו. אז למה ספינה? ספינה זה כמו שלט שלנו. התורן זה כמו עמוד השדרה. כל המקלות שיוצאות מהתורן זה כמו עצמות. המפרשים, כי הם גמישים, זה כמו שרירים. והחבלים זה כמו גידים ורצועות. אז עכשיו תדמיינו לכם לרגע אם אנחנו ניקח את התורן האמצעי ופשוט נכופף אותו נגיד קדימה. מה יקרה לכל המבנה מאחורה? עם התח. עם התח ויקרה. מה יקרה לכל המבנה מקדימה? תקפל פנימה. יחלש ותקפל. נכון? אותו דבר קורה לנו בגוף. כשעצם הזנב פרוק. לכן, צניחות של הרחם, צניחות של שריפוחית השתן, כן, זה בא מפריקה של עצם הזנב. עכשיו עוד משהו, רגע, זה עכשיו על תשמע, אנחנו נרשום כל המחלות שנגרמות כתוצאה מפריקה של עצם הזנב. אוקיי, עכשיו בואו נחשוב הלאה. אני בכוונה רוצה שאתם לא תשמעו, תנסו להבין את המבנה של גוף האדם. כי מה שאני יודעת, לא לימדו אותי את זה. אני פשוט הסתכלתי על איך בנוי גוף האדם, ואיפה שאני נמצא עצם הזנב, עשיתי אחד ועוד אחד, והבנתי מה הוא עושה. חוץ מזה חלק מהדברים חוויתי על עצמי, כי אני פרקתי את עצם הזנב שהייתי בת 4 או 5, ואני לא ידעתי בכל הילדות שלי שאפשר לחיות בלי כאבים, בלי כאבים בבטן התחתונה, בלי כאבים ברגליים, בלי דלקות בדרכי השתן. אני פשוט חשבתי שזה נורמלי, שכולם חיים ככה. לא ידעתי שאפשר להתאפק אם אתה רוצה פיפי. לא ידעתי שזה אפשרי בכלל. חשבתי שזה כולם ככה שלא מפליחים להתאפק, שזה מיד בורח. וסך הכל הייתה פריקה של עצם הזנב. וכל הסימפטומים נעלמו ברגע שבגיל 22 או 3 זה חזר למקום. למזלי, אני פעם שנייה נפלתי על עצם הזנב וכבר לא יכולתי להתיישר. עכשיו, מעניין שבילדות גב היה לי מאוד חלש, לא יכולתי לעמוד הרבה זמן, אבל הוא לא כאב. למה? אמנם פריקה הייתה מאוד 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 חזקה, ממש חזקה, על גבול של השבר, אבל מכיוון שאני תמיד ישבתי על האסלה בצורה כזאת. ככה ממש? כן, אז זה תמיד. נורים את הרגליים למעלה? נורים, כן, בתור ילדה התרגלתי לשבת ככה. יצא לי כמה פעמים בהודו. זהו. אז לכן, אגב התחתון שלי, הוא לא כאב, הוא כל הזמן התאמן להתיישר למרות הכיעור של הזנב, למרות המתח של הזנב. עכשיו תסתכלו על התמונה הזאת. איזה? זאת. אמצעית? לא, תמונה. זאת, יש פה שלוש אנשים, כן? שלושה בני אדם. יש פה בעיה בתמונה הזאת. רוב התמונות כאלו אנחנו רואים כשלומדים אנטומיה.
אנחנו לומדים, לומדים מערכת הדם בנפרד, מערכת עצבים בנפרד, מערכת שרירים בנפרד. עכשיו יש לי חדשות. כן, עכשיו יש לי חדשות בשבילכם. זה לא בנפרד. זה בסוף מחובר. זה הולך ככה. זה כלי דם. זה עצב בסמוך לכלי דם. אתם רואים? וזה שריר שבתוכו עובר הכלי דם והעצב בסמוך אליו. תעשו עכשיו כולכם ככה. בעדינות ובאהבה תעטפו. לא, זה קשה לי ליישר. כן? לא, זה משהו אחר. עכשיו תעטפו ככה, לא ללחוץ. עכשיו, ככה צריך להיות. שריר צריך להיות רך וגמיש, וכלי דם והעצבים שעוברים בפנים צריכים להיות בנפח נורמלי. תלחיצו חזק בכל הכוח. א', זה קצת כואב, נכון? נעים. ב', מרגישים מיד נפיחות בקצות האצבעות. למה? מה קרה? הדם לא זורם. הדם לא זורם. יופי. אז ברגע ששריר מתכווץ, הוא לוחץ על הכלי דם באזור של הקיבוץ, הקוטר של הכלי דם נעשה צר יותר, הכמות הדם שאמורה לעבור באזור הזה לא מצליחה לעבור חופשי, אז בכניסה לאזור, אם זה נגיד וריד, בכניסה לאזור יש יותר דם שאמור לעלות בחזרה ללב והוא לא מצליח, וביציאה יש פחות דם. כתוצאה מזה לב לא מקבל דם כמה שצריך, ובכניסה נוצר קריש דם. מצטבר שם בבריד הדם. למה קיים עצב ליד, ליד כלי דם? שמרגיש שיש שם בעיה. בדיוק. ברגע שכלי דם מתנפח והשריר מקובץ, זה לוחץ על העצב. עצב מרגיש את הלחץ ככאב ומעביר למוח סימן, היי, שם יש בעיה. אז לכן כאב זה מאוד טוב. לא טוב שזה לא כואב ויש בעיה. אז עכשיו תסתכלו. שימו לב על האזור הטוסיק וגב התחתון. יש שם מלא עצבים, מלא כלי דם, התפצלות כזאת של הכלי דם, אוקיי? האדום זה ורידים, סליחה, האדום זה עורקים והכחול זה ורידים, כן? ויש שם מסה של השרירים, שכל השרירים האלו, כמו שאנחנו רואים, מחוברים בצורה כזאת או אחרת לעצם הזנב, נכון? עכשיו בואו נחשוב, מה יקרה אם עצם הזנב פרוק והוא מתקפל פנימה לכיוון הבטן? הוא לוקח את השרירים. הוא גורם להיות מקובצים על כלי הדם והעצבים. נכון. ואז כואב, אתה בטח. ואז, לא, לא רק זה, קשה להיכנס להיריון, קשה הרבה דברים. וכתוצאה מזה יש לנו מן הסתם ורידים ברגליים. כן, זה מהדם איתו. כי פה, האזור הזה, שפה עולה הווריד מהרגל, אפשר ממש לשים פה ולהרגיש, כן? זהו. אז במקום הזה עובר, עולה הווריד. אם כאן זה מקובץ בגלל המתיחה של האזור הזה, אז כאן אפשר אפילו להרגיש כאב למי שיש פריקה של עצם הזנב. הווריד נחסם פה, ואז יש לנו נפיחויות של הוורידים ברגליים. אנחנו מדברים על כאב, אנחנו מדברים גם על הרגישות של אנשים שאי אפשר לגעת בהם כי הם כאילו מדגדגים, כאילו זה מדגדג, גם, אבל זה... גם, גם. אוקיי? מה עוד עושה לנו עצם הזנב? אז אנחנו הבנו שעצם הזנב דוחס עמוד השדרה, ואז הכל משתבש. עצם הזנב יוצר קיבוץ בשרירים ברגע שהוא פרוק, ואז זה גורם לבעיות של זרימת דם. עצם הזנב מחליש שרירים של הבטן תחתונה אם הוא יתקפל פנימה, וזה גורם לצניחות של כל מה שיש שם בפנים ולבקע. אוקיי? הרניה? הרניה, כן. זה אנחנו הבנו. למה זה גורם? אנחנו נרשום, נרשום, תדאגי, נרשום הכל. אני בינתיים רוצה שאתם תבינו, אני רוצה שמול העיניים שלכם תהיה תמונה של הבטן וגב, וחיבור של עצם הזנב לכל הסיפור הזה,
אם לדמיין בן אדם עומד הפוך, תדמיינו את התמונה הזאת לרגע. הפוכה. זה הכי דומה לאוהל עם עמוד התווך באמצע. אז אם עמוד התווך הזה זז, כל האוהל, כן, כל זז. זה ממש ככה. אוקיי? ויש עוד משהו מדהים שקשור לעצם הזנב. מי ממכם שמע כזה מושג שערות מגנטיות? לא שיער, אלא שערה. מהשמש. נכון. כן, אני קוראת את דבר ספר. יש לה, אני חוברת לאתר של נאסה. אז כך. סביב כדור הארץ יש שדה מגנטי. סביב כדור הארץ יש שדה מגנטי. השדה מגנטי, אנחנו צריכים אותו, כי כשבשמש יש התפרצות, השמש זה כדור גז בוער, כן? אז לפעמים, מאיזושהי סיבה שעכשיו לא ניגע בסיבה הזאת, כי זה כבר הולך להיות יותר מדי מורכב, יהיה זמן נדבר עליה, היא סיבה מעניינת, מאיזושהי סיבה יש התפרצות. כמות עצומה של פלזמה בוערת יוצאת מהשמש. עכשיו מה זה? זה המון חלקיקים טעונים פלוס ומינוס שעפים לכל הכיוונים. עכשיו אם התפרצות הייתה לאזור של היקום שבו נמצא כדור הארץ, הוא צריך להגיע לשם מתישהו, אז כל החלקיקים האלו עפים אלינו. עכשיו מה זאת אומרת? זה קרינה מטורפת. אם זה יגיע לגוף שלנו, זה פשוט הורג אותנו, זה הורג כל דבר חי. זה יוצר לנו שיבושים בתפקוד של כל האטומים בגוף, כמו קרינה של פצצה גרעינית. אבל לכדור הארץ יש מגן טבעי, שדה מגנטי. שדה מגנטי, כמו רשת כזאת, כמו מלכודת, תופסת חלקיקים טעונים, ושולחת אותם לקוטף הצפוני, כי הזרם של האנרגיה החשמלית בשדה המגנטי, הקווים המגנטיים זה מדרום לצפון, מדרום לצפון. לכן המצפן מסתובב תמיד צפונה, כי כל המגנטים נמשכים צפונה. אוקיי? אז מה קורה? ברגע שהכדור הארץ לוקד את החלקיקים האלו, הוא שולח אותם לקוטף צפוני, ויש לנו מה בקוטף הצפוני? זוהר הצפוני. זוהר הצפוני, סיירני סיירני. נו, באמת. זה חייבי לראות. אפילו לפעמים ב... מה זה, אפילו בסרטי ילדים יש. זה חייבי לראות. יש שערה וזוהר צפוני, אז הם מראים את זה בתחזית. אני מתה לראות לזוהר. תמיד, אלעד הזה מתה על זה, הוא קודם מראה תמונות שלהם. כן, כל מגנטים. החזה עם אחוז שניים. ואיפה אפשר לראות את זה? זוהר צפוני בגוגל. כן, אנחנו בצפון. לא, בצפון כדור הארץ. בפילן. בווילנד, בקוטב הצפוני, במקומות של אנטארקטיקה. תדמיינו את זה ככה. תדמיינו את זה ככה. יש לנו כדור. יש לנו כדור, אוקיי? אם אנחנו מטפטפים, נגיד, פה, טיפה של צבע. הצבע זורם למטה. למה? כי יש לנו כוח של משיכה של כדור הארץ. עכשיו, אם כדור נמצא בספייס, ביקום, והוא גם כל הזמן זז, אין למעלה ולמטה. ביקום אין למעלה ולמטה. למעלה ולמטה זה רק במושג שלנו. אם אנחנו נמשיך עם למעלה ולמטה, אז האנשים שגרים באוסטרליה, הם צריכים ללכת על הראש, הם צריכים ללכת הפוך, אבל הם לא, אוקיי? אז אין למעלה ולמטה, זה מאוד יחסי. וגם כדור הזה כל הזמן מסתובב. אז הצבע הזה אמור כביכול להתפזר בכל, להתערבב ולהתפזר בכל הכדור. אבל אם אנחנו מנקודה הזאת נתחיל לשלוח זרם אוויר, ככה, אז זה ייקח את כל הצבע לפה, ללמעלה, נכון?
מקוטף הדרומי של כדור הארץ יוצא כזה זרם, זה זרם של אנרגיה אלקטרומגנטית, כי כדור הארץ זה מגנט גדול. אז הזרם הזה לוקד את החלקיקים ואוסף אותם כולם למעלה בקוטף הצפוני, ואז באטמוספירה מצטבר שם המון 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 חשמל. אנחנו מכירים את החשמל כברקים. ברגע שמה קורה שם בעננים? מאיפה יש לנו ברקים? מי למד פיזיקה? מטענים שליליים וחיובים שמתנגשים ביחד, זה יוצא אור. נכון. אז אם... מטענים חיובים ושליליים. אוקיי. כמו חשמל. פשוט, פשוט. רגע, מאוד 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 פשוט. עננים זה מים, נכון? שנמצאים בתוך האטמוספירה. נכון? והם כל הזמן בתנועה, נכון? אם אתם תתחילו לשפשף משהו על משהו חזק, למה יוצר לכם, נוצר לכם חום? למה הוא נוצר? כי מתנועה מהירה החלקיקים מתחילים לזוז מהר, נכון? יופי. אז כשיש לנו רוח חזקה שם למעלה בשמיים, החלקיקים שמהם בנויים עננים מתחילים לזוז מהר, וזה גורם להם לצבור הרבה אנרגיה, והאנרגיה הזאת משתחררת בצורה של חשמל, של גיץ כזה. ברקים זה חשמל סטטי של אטמוספירה. חשמל סטטי אתם יודעים, כן? כאילו קצת כמו שהם שפשפים הבנים לעשות אש ויוצא הגיצים. בדיוק ככה. או כמו שאת מלטפת את החתולה שלך. ושערות שלה פתאום מודות. כן. או יד על הטלוויזיה. כמו שאתה גם חשמלת אותי באוטו. כן, בדיוק. זה כמו שיש לנו עכשיו טרמפולינה והם קופצים, ויש את הרשת מסביב וכל הסערות שלהם. ככה זה מאוד מצחיק. נכון. היה לי כמעט איזה שבועיים שכל פעם שהייתי מתקרבת לאוטו הייתי חותמת את זה. כי היה מאוד יבש. זה בגלל שיבש, כן. כי היה מאוד יבש, ואז ביובש החשמל סטטי הוא מתגבר. כי מים, הלחות, היא אוספת מהגוף שלנו את חשמל סטטי ומעבירה אותו לאדמה. ברגע שהאוויר מאוד יבש, אין חיבור בין האדמה והאוויר, ואז אנחנו לא מסוגלים, בעיקר אם את לא הולכת יחפה, לא הולכת עם נעליים שהם עושים לנו בידוד. כן, הם עושים לנו בידוד מן הגוף בכדור הארץ, ואז אין ערכה, נכון מאוד. ואז אנחנו מתחשבלים. אני סובלת לזה, אמרו, אפילו כאב יעס בה איזה כמה ימים מהאוטו, באתי לפתח את האוטו. התחשמלת, נכון. אז עכשיו... הדבר הזה שהאנרגיה הזאת שבאה מהשמש וזורק אותה למעלה ועושה את הזוהר הצפוני. נכון. זה לא... אמרת שזה כאילו משהו שהוא צריך... אנחנו צריכים... זה הזוהר הצפוני. זה מגן עלינו מפניו, אז מה, הוא זורק את זה למקום אחר בריכוז, ומה זה לא... רגע, את התבלבלת מה מגן עלינו, ומה לא מגן עלינו. תסתכלי, מה זה זורק? בואו נעשה טיול סוף קורס וניסע כולנו. נורא קר שמה. אז מה? אנחנו מתארות לנו. תראו את הצבעים בשמיים. הנה. הירוק הזה, אתם רואים שם? זה. זה זוהר הצפני, ואפשר גם לשמוע מוזיקה תוך כדי. אולי קצת, אני לא יודעת, גם שמה פה מוזיקה טבעית, אני לא. זה לא מוזיקה טבעית. זה לא קורה בחורף, שם קורה בחורף כל הזמן. זה האנרגיה שזורק. יש שם גם מעט מאוד אור. שם רואה כמה חודשים של אור. לא, חצי שנה, חצי שנה, לא? אז הזוהר הצפוני זה בעצם... פחות מחצי שנה אור. זה חצי שנה, חצי שנה, חצי שנה, חצי שנה, אבל האור של חצי שנה הוא כל כך עדין וכל כך לא משמעותי, שזה עדיין כמו ערפילי כזה. אבל למה זה יוצא יותר ירוק בכל מיני צבעים והברק הוא לבן? זה דבר, זה שאלה נהדרת, כי ברק הוא נמצא... ברבדים היותר נמוכים של האטמוספירה שלנו, איפה שיש יותר חמצן. חמצן זוהר לבן.
ברבדים הגבוהים יותר של האטמוספירה שלנו יש גזים אחרים. למה הניאונים שלכם בבית יכולים להיות בכל מיני צבעים? המנורה הניאונית, כן? ממלאים את המנורות בגזים שונים. אתם יודעים שיש עוד גזים חוץ מחמצן, נכון? יופי. יש אלו למשל, מן הסתם. כן? יש הרבה. אז הגזים האלו נמצאים ברבדים הגבוהים יותר של האטמוספירה שלנו. ושם, ברגע שיש התפרצות של החשמל, זה יוצר ברקים אבל צבעוניים. בהתאם לגזים שפולטים את החלקיקים שלהם. למשל, על הפרינציפ הזה, אסטרונומים יודעים ממה בנוי כוכב כזה או אחר. לכל כוכב יש צבע שלו, בהתאם לכמות החומר שבוער שם. כי ברגע של הבהרה, כל חומר יוצר צבע שונה. למשל, אם אתם תיקחו כל מיני חומרים כימיים ותזרקו אותם לתוך האש, האש תתחיל לשנות צבעים. איך יש לנו זיקוקים צבעוניים? מה קורה שם? זה כל מיני חומרים כימיים שהם בוערים ויוצרים צבעים שונים. מאוד פשוט. אנחנו חיים בתוך כימיה ופיזיקה, וזה שבארץ ישראל לא מלמדים כימיה ופיזיקה, זה בא לי להתאבד. זה לא בסיסי, זה לא כולם. זה שאני זוכרת, אבל נורא. גם לא למדתי. כי זה מה שהילדים צריכים בעצם. אבל לא מלמדים, לימדו אותי כימיה ופיזיקה. אוקיי, אבל יש ברוך השם מחשב, ובמחשב יש סרטונים נהדרים, אז למי שיש ילדים, בבקשה תדאגו שילדים יראו את הסרטונים האלו. סרטונים ממש. ידע שאני מועיל למישהו. אני יכולה לבדוק, הבנים המאומצים שלי. הם לומדים עכשיו מהסרטונים האלה בעברית עם המון המון הסברים, אני יכולה להתקשר ולשאול איך זה נקרא. אז אני אבקש. יופי, אני אשאל. את תבקשי מי. אני אבקש ו... איך עזרה מישהי? אני אבקש, אני אבקש, ויש לך מיקום, כן. אני מדברת על כל יום. אוקיי. אוקיי, אז בקיצור. בקיצור. מה קרה? עזרה מישהי. סיגלית. נכון, אבל סיגלית. טוב, אז בקיצור, בחזרה לענייננו, מה הקשר בין כל הסיפור הזה, בין התמונה שאני הראיתי לכם עכשיו, בין עצם הזנב, ובין הג'לי הזה? שהדובדבנים נמצאים בצפון. אם אנחנו רוצים באמת לצחוק, אז אחד מהחברים שלי טובים, שבארץ, ברוסיה הוא למד באוניברסיטה בתור פיזיקאי, אבל כשהוא רק עלה לארץ עד שהוא למד שפה, ועד שהוא פה התחיל עם כל המדע של האוניברסיטה וזה, הוא עמד בשיפוצים. והם שיפצו איזשהו מקולת, קומה וחצי גובה. אז עובד שם מזגן, אמנם בחדר איפה שהם משפצים, אז הידיד שלי הוא למטה עושה משהו, והבחור הסרידי בערך בגילו, גם 20 ומשהו אחרי צבא, עומד למעלה במדרגות ומתקן שם משהו למעלה. הוא אומר, חום פה בלתי נסבל, בוא תגביר מזגן קצת. אז החבר שלי אומר לו, תרד למטה, פה יותר קרים. על מה אתה השתגעת? איך זה יכול להיות שבאותו חדר טמפרטורה שונה בלמעלה ובלמטה? אז החבר אומר לו, אבל אנחנו יודעים, האוויר החם עולה למעלה. אתה חשבת, אתה באת מרוסיה, אתה יכול לבלבל את המוח? ירושלים למעלה וקר שם, אילת למטה וחם שם. הוא לא ישראלי, נכון? ישראלי. לך תוכיח. אפילו בשר היבשה, שיושבים בספסלים למעלה יותר חם, ולמטה עדיין כאילו... גם בסוואטלוט. מה זה סוואטלוט? סוואטלוט זורק לו את זה.
נמצאת למעלה, למעלה. זה מה שנציל אותי בתוך הסואט. את שוחקת על האדמה, היא קרה. זה בוכתה, בוכתה. טוב, אז בקיצור... כל החומרים. כן, נמלים, כן. בקיצור, הדודבנים בצפון, אפרופו. שבוע הבא בעזרת השם, אם יהיה לי זמן. אז אנחנו... יופי. אז אנחנו הבנו... זה בלי שום קשר. בנות. אז אנחנו הבנו לפחות מה זה שדה מגנטי של כדור הארץ, נכון? בגלל זה אנחנו לא נופלים ליקום, ובגלל זה כל דבר שאתם משחררים הוא נופל על כדור הארץ, כי כדור הארץ הוא מגנט. סביב כל מגנט, הנה רק ששני מגנטים, אתה יודע? יש אחד גדול בטח. כן. סביב כל מגנטים יש שדה מגנטי. תנסו לקרב עכשיו את המגנטים האלו. כן, אני חושב. מה בתוך מה? אי אפשר, נכון? יש מגנט, יש שדה מגנט. סביב כל מגנט יש שדה מגנט. וזה מה שהוא מדביק אותו, הוא מרחיק אותו. כן? למה? כי שדה מגנט יש תנועה, יש זרימה. זה כיף לחזור לבית ספר. מקוטף הדרומי לקוטף הצפוני. אוקיי? אז עכשיו תסתכלו בתמונה הזאת. הם מורחים. האדום זה שמש. הרוח השמש, ככה זה נקרא, הפסים הכחולים האלו, זה נקרא רוח השמש. זה בא מהשמש לכיוון כדור הארץ. ברגע שזה קורה, השדה המגנטי של כדור הארץ, שהוא צריך להיות כזה עגול וסימטרי, אוקיי? כזה עגול וסימטרי. השדה, פה אנחנו רואים איך זה עובד. השדה המגנטי של כדור הארץ כאילו נמאך בגלל המכה של הרוח השמש. תדמיינו לכם, אם אתם תיקחו כזה דובדובן אחד, כן? תנו מכה, הג'לי רועד. זה מה שקורה לשדה מגנטי של כדור הארץ ברגע שהוא קולט את רוח השמש ושולח חלקיקים לקוטף הצפוני. את אותם חלקיקים שאמרת שהם... שבאו מהשמש. חלקיקים שבאים מהשמש ואמורים להרוג אותם. זה מה ששאלתי, הוא זורק את זה לאזור מסוים וזה מתרכז שם, זה לא מסוכן למי ששם? זה לא מסוכן למי ששם, כי זה נשרף באטמוספירה של כדור הארץ, ואז זה יוצא מהזוהר. וזה הזוהר הצפוני, השריפה של החלקיקים. אוקיי, טוב, עד לפה ברור. אז רואים את הג'ל, נותנים כזה... לא ברור לי, לא הצלחתי להבין מהתחילה של ההסבר של איך זה קשור אחד לשני. בת שבע את גבוה, תרגי. אוקיי. היא מתוקה לגמרי. אז עוד פעם. אנחנו עכשיו שמים ברגע בצד את עצם הזנב. אני מוציאה מפה חתולה כמעט שבע. תני לי! את ראית? רק אליי. את ראית? גם איזה חתולים. אני ניגלת בהתרות שגיבול עכשיו. והיא באה דווקא אליי. באה דווקא אליי. שנייה, הייתי מפחדת. איזה שנייה. נראה לי נינה. נכון. כי זה נראה לי מגיע. נראה לי את הילפנים שלה. זאת עכשיו הייתה תמונה נהדרת איך אנחנו מושכים דווקא דברים שאנחנו פוחדים מהם. כן, זה ממש המגנטים עכשיו. אלף אנשים ישבו פה. כן, היא באה לקפוץ לרגליים שלך. היא באה לרפא אותה. אתם לא יודעים מה זה עושה. באה לרפא אותה. בסוף הקורס הטוב יחד לזה. זהו. הייתה פה שאלה, אוקיי? עוד פעם. שמים רגע בצד את המזנף וחוזרים ליקום שאנחנו חיים בו בלי קשר לעצם הזנף. שמש, כדור הארץ. סביב כדור הארץ יש שדה מגנטי, כי כדור הארץ זה מגנט. השדה מגנטי הוא לא... הוא זז, הוא זורם, הוא זורם כמו מים. כל הזמן עושה ככה. מדרום צפונה, מדרום צפונה, מדרום צפונה, אוקיי? בשמש יש התפרצויות. חומר של השמש אף לכיוון כדור הארץ. השדה המגנטי לוקד את החומר, שולח אותו למעלה לקוטף הצפוני, זה יוצר זוהר הצפוני, אנחנו ניצלנו. של השמש, של החלקיקים של השמש. חלקיקים שנשרפים שם באטמוספירה. ברגע שרוח השמש בא לכדור הארץ, שדה המגנטי של כדור הארץ מקבל מכה.
עכשיו, זה לא מכה אחת, זה כמה מכות. כי זה כמו רוח, ממש כמו רוח. תדמיינו לכם בועת סבון, שאתם עושים עליה... אנחנו לא מרגישים את זה. מרגישים עוד איך. רגע, אז עכשיו, למה הראיתי את הג'לי הזה? ג'לי זה כמו שדה מגנטי של כדור הארץ. אנחנו חיים בתוך שדה מגנטי של כדור הארץ, כמו שאנחנו חיים בתוך האטמוספירה. האטמוספירה זה לא שם, זה פה. זה האטמוספירה. אז זה גם השדה מגנטי של כדור הארץ. סביב גוף של כל האדם גם יש שדה ביו-אלקטרו-מגנטי. ידוע? ידוע. סביב כל גוף, לא של אדם. סביב כל גוף, יש גוף חי, יש שדה אלקטרומגנטי. כל גוף שזורם בו משהו. כל גוף חי. כן. קריסטלים זה חי, למשל, מן הסתם. עץ זה חי. אין משהו בעצם שהוא לא חי. גם זה חי. הכל חי. אוקיי? בכל דבר יש בפנים עצמו, הכל חי. איך מגירה חיה? אין לי, זה דומה. היא מתקלה, בגלל שיום חיים, הוא פרים את עמוד, אז היא חיה. היא חיה טוב. זה תנועה, זה לא מוצא. אתמול מתקשר אליי ילד האהוב שלי, והוא אומר שהם בדו-שיח, הוא ואבא שלו, כי הילד הזה הגיע למסקנה שהכל חי. ואבא שלו מדען מנסה לשכנע אותו שלא הכל חי, יש חי ויש לא חי. ואני שאלתי את הילד, איך אתה הגעת למסקנה כזאת? למה אתה חושב שהכל חי? אומר, כי בכל דבר זורמת אנרגיה, ואנרגיה ביקום היא חיה. כל עוד היא זורמת, בכל דבר, כל דבר חי.